אני נמצא פה ליד נחל באר שבע, וכמו שאתם רואים מים לא זורמים פה, מה שזורם כאן זה המון המון זבל. יש פה ערימות של זבל בכל המרחב כאן מסביבי. זיהום סביבה, זיהום מי תהום, כל מה שאתם חושבים עליו, הכל נמצא כאן, ממש לפנינו. יש פה ערימות של זכוכית, יש פה ערימות של פסולת ביתית, אסבסט, פגרים של בעלי חיים, וכל מה שאתם יכולים לחשוב עליו. מה שאנחנו רואים כאן לנגד עינינו, זה לא קורה רק פה. זה בכל המרחב פה, כל כמעט ועדי שתסתובבו כאן באזור כאן, אתם תוכלו לראות פה ערימות של זבל. קבלנים, גם מהדרום, גם מהמרכז, אפילו מהצפון, מביאים לפה את הזבל לשלם במקום לזרוק אותו לאתר מוסדר, חוסכים את הכסף של אלפי השקלים להכניס משאית לתוך אתר מוסדר, וזורקים אותו פה לשטח. התוצאה היא מה שאנחנו רואים כאן לפנינו. אנחנו פנינו למשטרה הירוקה שאחראית על תחום הגנת הסביבה. הסתבר לנו שיש רק 5 פקחים בכל מרחב הדרום, כלומר מאשדוד ועד אילת. מי שחושב שעם 5 פקחים אפשר לפתור את כל בעיית הזבל בדרום, מאשדוד ועד אילת, ברור שלא. אם אתם רוצים לראות את המים זורמים כאן חזרה בנחל, מדינת ישראל צריכה לטפל בתופעה באופן הרבה יותר מחמיר. העבריינים צריכים לשלם מכיסם ולהבין שזה לא משתלם להם.